תמשיך. שמעון מהר. תמשיך לסיים. תן לו. תחליפו שמעון! עוד נו, תגמור כבר! נו! דבר, שמעון! דבר, שמעון! יופי, דקה הוא חצי! גם הבא פלשי גברו, נו! בלי קסדר, חבר'ה! שמעון, תגמור כבר! תגמור, תגמור! שמעון, שמעון! תגמור! תוריד את הקסדר! דבר, שמעון! המנצח מהפינה האדומה, שמעון שבייב. שמעון שבייב, מקום שלישי בעולם בפול קונטקט באירופה, בעולם השכלה כללית. כל הכבוד שמעון, שבוע טוב לכולם.